היום חסמו הנחים את הכניסה לנמל התעופה בן גוריון. נגיד שלום לכתבנו לירן לוי. שלום, ערב טוב. דנה. הנכים לא מפסיקים במחאה. לא, הנכים לא מפסיקים במחאה, ארגוני הנכים לא מפסיקים במחאה, למרות הסכם שהושג עם חלק מארגוני הנכים, יחד עם יושב ראש ההסתדרות אבי ניסנקורן והאוצר. היום הם מגיעים בצהריים לשדה התעופה בן גוריון, וכפי שהם הבטיחו, חוסמים את הכניסות לשדה התעופה. צריך לומר, לזמן לא ארוך באופן יחסי, משם הם ממשיכים בנסיעה איטית בכביש 40 לכיוון דרום, מגיעים לצומת בילו, וגם שם צומת בילו, לכל הכיוונים, עוצרים את התנועה. מתי זה ייגמר? שאלה טובה. כרגע לא נראה שזה הולך להיגמר בקרוב. ההסכמה שהושגה בין ארגוני הנכים לבין האוצר וההסתדרות דיברה על כך שמחל מהאחד בינואר למעשה ההסכם ייכנס לתוקפו והם יקבלו את הקצבאות הגבוהות יותר שהם היו אמורים לקבל. אנחנו מפרסמים הערב שחבר הכנסת אילן גילון משגר מכתב ליושב ראש ועדת העבודה והרווחה של הכנסת, חבר הכנסת אלי אלאלוף, ובו הוא מתריע שהדבר הזה לא ייכנס לתוקף בחודש ינואר, מכיוון שעדיין לא התחילה חקיקה, ובואי נראה מה הוא כותב. ב-1 בינואר 2018 אמורה להיות הפעימה הראשונה של מתווה העלאת הקצבאות. נכון להיום, אפילו תזכיר חוק לא פורסם. המדינה רעשה בעקבות הפגנות הנכים הרבות שהתקיימו. רגשי אמפתיה ומילים חמות עורפו באוויר, ועדיין, נכון להיום, ה-31 באוקטובר 2017, הצעת החוק לא התקדמה כלל. בפועל, היא נשארה קפואה על שולחנך, וחוששני שעד שהממשלה תתעורר למעשה, יהיה מאוחר מדי, לא הוגש תזכיר חוק. צריך עוד להגיע לוועדת שרים לענייני חקיקה. כלומר, הסוף לחסימת הכבישים עדיין רחוק, זו השורה התחתונה. עדיין רחוק, אנחנו עוד לא רואים את זה. חבר הכנסת אלי אלאלוף מגיב לדברים האלה ואומר לנו, אנחנו מקדמים מספר הצעות חוק מקבילות להעלת קצבאות הנכים. אנו עושים ככל שביכולתנו כדי להגיע להסכמות הללו בהקדם, בשיתוף עם הממשלה וציבור הנכים. אנחנו לא רואים שזה קורה. בואי נשמע מה אומרים לנו מארגוני הנכים שממשיכים למחות על המשך המחאה שלהם. הנה. כן. פנינו לפני שבועיים כמעט לממשלה, בבקשה, לשבת איתנו. לקדם את עניין הסוגיה של הקצבאות הנכים, עוד לא קיבלנו שום דבר ממשי ליד. ואנחנו חזרנו לפעילות מלאה. האסטרטגיה הבאה שלנו תהיה כבר מעשים חריפים מאוד, שלא אפעוד אותם פה, אבל אם לא תהיה ברירה, אנחנו תוך שבוע-שבועיים נעבור גם לפעילות מהסוג היותר-יותר קיצוני. כן, ליאור, לא הגיע הזמן לשים סוף למחאה הזאת, לשים סוף לחסימות הכבישים? לגיטימי לעשות מחאה, לחלוטין לא לגיטימי לעשות אותה כפי שהנכים עושים. אני חושב שהם חצו כל קו אדום. יש שני סרטונים שרצים בפייסבוק שמראים נכים מכים שוטר באלימות מאוד בוטה. צריכים להתנהג לנכים בדיוק כמו שמתנהגים למתנחלים, לחרדים, לערבים או לאתיופים. השיטה הזאת של לחסום כבישים ולפקוק את הדרך, בטח ובטח בימים אבל כאלה, אבל אין להם שום, יסור, אין להם דרך יש, אחרת. יש להם, שיעלו לבית ראש הממשלה, שיקימו שם מעל, שישבטו שם שביתת שבט, ויזעקו ככל שהם רוצים. לא... אי אפשר שכל ארגון ייקח לעצמו את הזכות לחסום כבישים, ולזכות לאיזושהי אמפתיה בגלל הנכות שלהם. אני מסכימה, לא, אני מסכימה שחסימת הכבישים היא בעייתית, ועם כל החמלה והאמפתיה כלפי הנכים, צריך להגיד, ההסכם שהתקבל הוא הסכם רע. אבל הם חתמו עליו. חתמו עליו ארגוני נכים. הקבוצה הזאת לא חתמה עליו. חתמו עליו, ההסכם אומר שהקצבה היא אחידה ולא לפי מדרגות. לכן, בהיבט הזה, אני חייבת להגיד שהנכים שמהקבוצה היותר נמוכה צודקים במאבק שלהם. האם הדרך היא נכונה? לדעתי לא. אבל מה שקורה כיום זה שהנכים היותר חזקים כביכול מקבלים אותה קצבה כמו נכים שיש להם אחוזי נכות יותר גבוהים, ולכן בעיניי המחאה צודקת, הדרך לא. כן, מה שבטוח שהסוף נראה עוד רחוק. לירן לוי, תודה רבה לך. תודה, דנה.